אני רוצה לשתף אותך במשהו. אני רוצה להגיד לך שגם שהיום אני אעשה מקלחת עם הביגוד הטרמי. יש לי גם מילים נגד מים. ואני חושבת אולי גם לקחת את המעילה הארקטי. רגע, יצא לך פיפי מרוב צחוק. אבל הנה, זה מעיל נגד מים. נגד מים, ככה. לא, השאלה אם הוא נגד קור וכפור. נגד קור, נגד מים. אבל אני כן רוצה לעשות מקלחת. אוי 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 אוי, תודי שהצחקתי אותך, אה? אוי אוי, דמעות בעיניים, נכון?